הלבנה כבר מאותת שהוא יכול ללכת קדימה. Sì, hanno infatti per quanto riguarda gli handicap tempo per sia per Mancinelli e Fontana che per Comandini e Colon. Allora per Mancinelli e Fontana il ניסיון של Comandini e poi Vin. אבל עדיין הדלת סגורה שם. אנדריה פונטנה בא מכונית הצהובה, רואה טוב מאוד את המכונית האפורה שמאחוריו. קומנדיני מנסה מבחוץ וגם עכשיו זה לא עובד. הרבה מאוד מוטיבציה יש לו לסטפנו קומנדיני, ואנחנו מסתכלים על גם מה שקורה מאחוריו כאשר מרסל פסלר מזגזג ימינה, מזגזג שמאלה, תוקף שם את אנדריה פונטנה. אבל זה עדיין לא עוזר, פונטנה מסתכל שם במראות וסוגר את הדלת כאשר מרסל פסלר נותן לו עוד סיבה אחת לחשוב על מה שקורה לפניו. פסלר non è stato così veloce durante le qualifiche come invece avevamo visto nel primo round nel quale aveva Giovanni Venturini מצליח לברוח מסטפנו קומנדיני בשניות האלה. המכונית הזאת עכשיו עולה שם, יש שם התפרקות על המסלול וענן אבק גדול עולה שם, אחת מהמכוניות של הלמבורגיני הורקן. האם זו הייתה המכונית של אנטונלי מוטוספורט? אנחנו עוד מעט נראה את זה בתוך ענן העשן והאבק. הנה כן, היא מתפרקת, היא ממשיכה להתפרק. מכונית מספר 19 ממשיכה להתפרק שם, זהו לורנסו בגליה עם המכונית הזו שירדה מהמסלול. הוא מתחיל לפרק את הגחון של המכונית, הוא יתחיל להרגיש עוד מעט את השינויים במכונית בגלל ההתפרקויות האלה. מרסל פסלר, אופה, עוד מכוניות שיורדות שם מאחור, הם לוקחים את החלק הרחב של המסלול, לא חוששים לרדת מהאספלט אל האפר. בואו נראה את זה פעם נוספת. Abbiamo avuto Nicola Larini, vediamo intanto. כן, הגלגלים הקיצוניים, השמאליים, יורדים מהאספלט אל האפר, ותראו את התוצאה של הדבר הזה, וכל החלקים בגחון, או חלק מהחלקים שבגחון, מתפרקים מהמכונית ועולים למעלה. אנשי BMW איטליה תופסים את הראש ולא מאמינים. סטפנו קומנדיני נמצא ממש מאחורי המכונית הזו של לורנסו בגליה. בינתיים סטפנו גאי במקום הראשון, דניאל מנצ'ינלי במקום השני, דניאל זמפיירי יורד אל המקום השלישי, רפאל ג'מריה במקום הרביעי, אחריו ג'ובאני ונטוריני, סטפנו קומנדיני, לורנסו בגליה, אנדריה פלמה ומרסל פסלר. כן, כן, בינתיים אנחנו עם בלה גארה, מרוץ טוב מאוד degli ACI Racing Weekend, perché veramente è sempre ricca di emozioni. Poi הם לא ירפו ממנו, הם לא ירפו מסטפנו גאי. הפער כרגע עובד על קצת פחות משתי עשיריות השנייה, centesimi, quindi questo davvero ci piace molto. אנחנו מחפשים את ההקפה המהירה בינתיים של מרסל פסלר. מרסל פסלר על דקה 52.5, הוא מהיר בשתי עשיריות מהמכונית הצהובה של אנדריה פלמה. אבל הוא עדיין לא מוצא את הדרך איך לעבור את אנדריה פלמה. כן, זה הקרב שמעניין אותנו. ג'ובאני ונטוריני נלחם במכונית שלו, ומרסל פסלר מחפש כל דרך אפשרית, כל דרך אפשרית לעבור שם את אנדריה פלמה. פלמה יוצא שם בקו מעט רחב, אבל עדיין פסלר לא יכול לנצל את זה. ותראו את הקרב מלפנים כאשר דניאל מנצ'ינלי עכשיו מבשל את ההתקפה שלו על סטפנו גאי. הנה מגיע מנצ'ינלי במכונית השחורה, הוא ינסה מבחוץ, אבל הקו הפנימי של סטפנו גאי הוא הקו העדיף, וגאי לא נופל כאן למלכודת, אלא אם מנצ'ינלי עכשיו טמן לו שם מלכודת אחרת. הוא נתן לו לחשוב שהוא מגיע מצד אחד והוא בא מצד אחר, אבל גיא ערני סוגר את הדלת וחוסם את מנצ'ינלי. מנצ'ינלי עדיין לא גבר את תחמושת ההתקפות שלו על סטפנו גאי. איזה קרב גדול שם בין השניים. Per la classifica ricordiamo che in classifica di campionato ci sono davanti proprio Zampieri, Fessler e Palma. הפער בין פסלר לבין פלמה, אנדריה פלמה, הוא קטן מאוד, הם כבר יוצאים מהתמונה. ברברוק, questa è la situazione classifica cortissima con tanti. הם מסתדרים שם זוגות בקו שלהם, למרות שכאן לא מדובר בזוג, כאן מדובר בלא פחות מאשר חמש מכוניות עם intanto vedo anche l'Audi
ג'ובאני ונטוריני במכונית הירוקה, אחריו סטפנו קומנדיני ב-BMW, ה-BMW הלבנה. לורנצו בגליה, אנדריאה פלמה וגם מרסל פסלר, כל אלה בתוך הרכבת הזו שאנחנו רואים עכשיו. פסלר שוב מחפש את הדרך, הוא מנסה להישאר שם צמוד, ותראו את הסיחור הזה. או, כן, כן, החלקים שהתפרקו מהמכונית הזו בסופו של דבר. לורנצו בגליה, החלקים שהתפרקו מהמכונית הזו בסופו של דבר גורמים לה קצת לאבד את האיזון, ודי בקצת הזה כדי לגרום לו להסתחרר. אלכס קאפי במרדף שלו שם אחרי סבינו דה קסטרו, ועדיין מנצ'ינלי עדיין לא אמר את המילה האחרונה. מנצ'ינלי מנסה שוב באותה נקודה להגיע מבחוץ, אבל סטפנו גאי סוגר שם את הדלת, ושוב הקרב הנפלא הזה בין שניהם, כאשר הפנייה הולכת אל סטפנו גאי והוא ממקם את המכונית שלו נכון מאוד לקראת השיקיין הזה, לקראת האס הגדול הזה, ומתוך רצף הפניות עדיין סטפנו גאי יוצא במקום הראשון. scontare anche molti più secondi deve se va, ricordo bene Fiammetta tu mi puoi confortare hanno 20 secondi di handicap tempo un'infinità Mancinelli Fontana sì. sì quindi invece in virtù di quello che c'è stato chiamate 10 דקות של מרוץ בואו נראה מה קרה שם בינתיים בהילוך החוזר כן זה התחיל עם ההחלקה של עכשיו אנחנו מבינים, זה התחיל עם ההחלקה של סטפנו קומנדיני ב-BMW הלבנה, וכתוצאה מהעניין הזה באפקט הפרפר, ועכשיו אנחנו עם את פסלר שעוקב אותו סוף סוף. כן, מרסל פסלר מצליח סוף כל סוף לעבור שם את אנדריאה פלמה, תודה רבה. סי, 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 דברו. כן, אז פסלר עושה שם שני מקומות, ומיד אנחנו נקבל את המיקומים המחודשים. פתיחה טובה מאוד למרוץ הזה, מקום שמיני כבר למרסל פסלר, אולי אפילו מקום שביעי. דיצ'זימה פוזיציונה, abbiamo qualche problema con il monitor. דניאל מנצ'ינלי ממשיך את ההתקפה ולא נעצר, פשוט לא נעצר. קונפרונטו tra uno scatenato Mancinelli. Uscito velocissimo dalla bucine. Direi che questa volta veramente ha tutte le carte in regola per passare davanti. Vediamo. Oh, ניסיון אחד של מנצ'ינלי, ושוב זה בתוך הישורת. הוא מגיע מהקו החיצוני. עכשיו זה קרב על בלימה, ומנצ'ינלי עושה את זה כמו גדול, כמו גדול. איזו עקיפה מדהימה של מנצ'ינלי. דניאל מנצ'ינלי עולה למקום הראשון, סטפנו גאי יורד אל המקום השני, שתי המכוניות של פרארי 488 אמנם הם שולטות כאן במרוץ, אבל הם בקרב נהדר של אחד מול השני. המקום השלישי שם בירוק, הלמבורגיני הורקן של רפאלה ג'אמריה. הנה אנחנו בהילוך החוזר של העקיפה המדהימה הזאת, דניאל מנצ'ינלי. הוא בישל את זה כל כך הרבה זמן, הוא נתן שם לסטפנו גאי הרבה דברים לחשוב עליהם, ואנחנו בינתיים על ההתקדמות של מרסל פסלר שכבר יושב על הזנב של סטפנו קומנדיני. Vediamo ora le inquadrature per l'Audi con Marcel Fassler al volante, pilota che aveva già corso nel GT italiano. Oh, Comandini, עם עוד טעות אחת, הוא שם את המכונית שלו בצד הימני שלה מחוץ למסלול. קומנדיני שפתח את המרוץ הזה עם ביטחון, הולך ומאבד את הביטחון שלו. Ed ecco le inquadrature anche per Comandini e per Venturini adesso con la Lamborghini. ההקפה האחרונה מצליח מרסל פסלר לקבוע זמן טוב יותר מאשר סטפנו קומנדיני, הוא מהיר ממנו, מהיר ממנו בכמעט 3/10 השנייה, וזה לא ייקח הרבה זמן עד שמרסל פסלר יגיע אל ה-BMW הלבנה, וזה קרב בין הגרמניות כאן במסלול באיטליה, באליפות איטליה למרוצי מכוניות GT, קטגוריה GT3. אם דיברנו על מצטרפת חדשה, אז הנה האסטון מרטין עם אלכס קאפי. C'è stato il sorpasso, qualcosina si perde, si guadagna insieme, ma si perde nel momento della staccata. Quindi vediamo adesso, diciamo, infatti 49.8 è il giro più veloce della gara. Un Daniel Mancinelli molto bravo, scatenato,
con la vettura del team Easy Race di Padova di Michele Pacagnella e Ferdinando Geri come team manager. Ferdinando Geri che ha un passato come team manager nella Le Mans Series, addirittura quando mi portò la 24 ore di Le Mans con la Sabino De Castro נמצא שם לפניו, הוא לוקח קו מאוד מאוד רחב, דניאל מנצ'ינלי קובע בינתיים את ההקפה המהירה ביותר במרוץ, אחרי שהוא עוקף ועולה למקום הראשון, זה זמן מצוין להתחיל לברוח, הוא על דקה 49,860 כאשר האחרים על דקה 50, אולי על דקה 51, וזה הסדר החדש כאשר במקום השישי אותנו מעניינת המכונית הזאת עם הדגל השוויצרי בשלב הזה, שהתחלף בהמשך בדגל ישראל, מרסל פסלר, התקדמות יפה מאוד, ולא רחוק הרגע שהמכונית הזאת זו שבתמונה תתפס על ידי מרסל פסלר. פסלר לוחץ, פסלר עובד קשה מאוד, מנצל את רוחב המסלול כדי לשמור על המהירות שלו ולא להרים את הרגל מהדוושה עד כמה שרק אפשר, אולי זה מוסיף לו עוד כמה מטרים למרחק שהוא עובר, אבל המהירות היא הפיצוי המצוין שפסלר מרוויח כאן. Pone al pilota dietro che se anche tu rallenti non lo puoi superare a meno che non si ferma, e quindi lui per evitare questo ha scontato un drive-thru. Bravi gli uomini del team Antonelli a calcolare i distacchi eccetera, e quindi ha volutamente rinunciato al podio per arrivare quinto e giocarsi la vittoria oggi. Strategia. Pensa, grazie, grazie Thomas per questa preziosa. כן, אז תומאס היום בעמדת הפרשנות שם נלהב מאוד מאוד, מבט אחד למכונית מספר 102, זהו פייטרו פרוליני, פייטרו פרוליני. סופר ג'יטי קאפ. כמו הוא מגיע מקבוצת אנטונלי מוטוספורט שפשוט מחמשת את המרוץ הזה עם המון מכוניות של למבורגיני הורקן. סקונדה פוזיציונה anche lui con la Lamborghini del team Antonelli. מרקו סדנצ'ה. קטגוריה che fino al הוא במכונית הלבנה, ראינו גם אותו לרגע אחד, ואנחנו מחכים לראות מה עושה מרסל פסלר. הנה המדידה החדשה כאשר הם סוגרים את ההקפה, אז מרסל פסלר בהקפה הזאת דקה 57, סטפנו קומנדיני קצת מתאושש ועוצר את השעון על דקה 55, שוב יתרון של שתי עשיריות לצד של קומנדיני אחרי שפסלר עבד קשה מאוד, הביא את המכונית שלו עד למקום השישי כרגע. Secondi e quattro, questi sono i distacchi al momento, poi Comandini. Ma parmi Comandini o Kimach Niyahat? È tra un pilota e l'altro, quindi Comandini è a 8 decimi da Venturini, come potete vedere anche visivamente, dietro c'è Marcel Fassler con l'Audi. Per quanto riguarda gli handicap tempo, appunto ricordiamo 20 secondi per Mancinelli e Fontana, con Mancinelli adesso leader, poi Comandini e Cron dovranno scontare 15 secondi in virtù della vittoria di ieri, e Venturini e Postiglione dovranno scontarne 10, e poi Barbaruc con il suo compagno di squadra Marcel Fassler ne dovranno scontare 5, così come Zampieri. כן, אלה אנשים בקבוצת אאודי איטליה, אנשים של מרסל פסלר ושל בר ברוך. בר ברוך מן הסתם מחכה, כבר מחכה דרוך בתוך רחבת הטיפולים לאות לצאת החוצה ולעשות את ההחלפה עם מרסל פסלר, אבל יש עדיין כמה דקות טובות, יש עוד לפחות 10, 12, 13 דקות עד שההחלפה הזאת תתבצע, ומרסל פסלר עושה הכל כדי להתקרב אל סטפנו קומנדיני. עוד 41 דקות והקפה עד לדגל השחמט במרוץ השני כאן באוטודרומו דל מוג'לו, במרוץ השמיני בעונת 2018 של אליפות איטליה במרוצי מכוניות GT3. מיקל דניאל מנצ'ינלי במקום הראשון, אחריו סטפנו גאי, רפאל ג'אמריה לא היה מעורב כאן בשום דבר, הוא יושב במקום השלישי לבטח, ובואו לא נשכח שיש פה גם מכוניות אחרות, לא רק מכוניות הלמבורגיני, מכוניות הפרארי ומכוניות האאודי וה-BMW, אלא גם מכוניות בקטגוריה קטנה יותר, זהו סאוטו. וינצ'נסו סאוטו כרגע מדורג במקום ה-13. effettivamente apparentemente diverse, però sostanzialmente poi è un come un handicap tempo. Diciamo che io quando corro mi piace cercare di leggere la gara anche mentre non in cabina, è più facile con l'aria condizionata. רק כדי שלהבין את ההבדל מבחינת הזמנים בין המכוניות האלה, מכוניות הפורש 997 הקטנות, או וזה המקום השני שפוגש שם בסמן אחורי, אז המכוניות האלה, מכוניות הפורשה הקטנות והדי מהירות האלה, חייב לומר,
אם לא רואים את מכוניות ה-GT3 מאחוריהן, אז המכוניות הקטנות האלה די מהירות, הן עושות את המסלול בשתי דקות וארבע שניות, כאשר מכוניות ה-GT3 על דקה 50, דקה 51 או דקה 52, המכונית המהירה ביותר עדיין של דניאל מנצ'ינלי שמוביל את המרוץ עם דקה 49.960. Direi congelata, anche se è un termine che poco si addice alle condizioni sì. climatiche. Ne approfittiamo anche per ricordare che il campionato italiano GT, tra i suoi supporters e sponsor a oltre elettronica Magneti Marelli, lo TM Performance, che è da circa due stagioni, credo questa sia la terza, affianca il campionato italiano GT e AC Sport con la sua componentistica, ed è davvero un bello sforzo quello di AC Sport nel mettere insieme questi AC Racing Weekend, che sono dei contenitori estremamente emozionanti. Sì. con tanti piloti al via, con 38 דקות וחצי, ואנחנו מחכים לרגע שרחבת הטיפולים תיפתח להחלפות הנהגים, כי דומה שהמרוץ הזה נכנס עכשיו לקטע של סטטוס קוו מסוים, ורק החלפת נהגים יכולה ליצור כאן איזשהו הבדל ועקיפות דרך רחבת הטיפולים. הפערים לא הכי גדולים שבעולם, כך שהצירות ברחבת הטיפולים בהחלט יכולות לשנות כאן את העניינים. דניאל מנצ'ינלי שעקף את סטפן אוגאי בקרב על המקום הראשון, קצת מתרחק מהמכונית האדומה של פרארי. הפער ביניהם כבר שלוש שניות. סטרינג'ר למאנו, אי פילוטי. הקצב של דניאל מנצ'ינלי המוביל קצת ירד עכשיו מדקה 49.9, הוא הלך עכשיו לדקה 54. שומר קצת את הצמיגים שלו להמשך, יש לו יתרון של כאמור שלוש שניות על המכונית שנמצאת לפניו, וצמיגים זה הסיפור כאן, והוא יצטרך להביא את המכונית עם צמיגים מספיק טובים גם לבן הזוג שלו כדי שימשיך את המרוץ בחלק השני ועדיין ישמור על ההובלה. בינתיים אל המקום השלישי ומזדנב לקרב אולי למקום השני, רפאל ג'אמריה, ראינו אותו שם במכונית הירוקה. Tra l'altro c'è qui, lo ricordiamo, Cristiano Michelotto di Michelotto Competizioni, che sono quelli che hanno cura di queste Ferrari, il reparto corse praticamente GT Ferrari è curato da Michelotto Competizioni, e quindi una grande rappresentativa di Ferrari, un grande rappresentante di Ferrari qui presente. Michelotto per gli appassionati è una leggenda vivente del motorsport. È vero. Intanto segnaliamo ai nostri amici che ci seguono da casa che l'autore del... הזמן של רפאל ג'אמריה, קו התמונה, דקה 54, כשלפניו סטפן אוגאי על דקה 57.7. כמה זה משפיע וכמה יוכל להתקרב אליו, יש הבדל של שתי שניות נקודה אחת בין הפרארי לבין הלמבורגיני הירוקה. עוד הצצה אל הזמנים שקובע מרסל פסלר, דקה 51.3, הוא מתחיל לאבד את זה, סטפנו קומנדיני על דקה 51.1, כך שדומה שאחרי 3-4 הקפות אחרונות, שוב המטוטלת נוטה לצד של סטפנו קומנדיני מ-BMW בהשוואה לזמנים שקובע מרסל פסלר באאודי. Quadrato, ma sulla base di questo devo dire che quanto accaduto sta dando ragione a uno dei miei più grandi maestri, che è Roberto Ravaglia, quando io spesso su questo discorso degli handicap tempo, che non piacciono molto ai piloti, dicevo ma è meglio arrivare quarto che terzo perché scarichiamo handicap tempo. Ecco, se voi pensate che Zampieri ieri ha rinunciato un podio per giocarsi tutto nella gara di oggi, non avere handicap tempo, e poi si ritrova ai box, ecco che probabilmente stanno rimpiangendo anche dal punto di vista della classifica. כן, יש קרבות קצת נחמדים מאחור. אלכס קאפי במכונית הירוקה, מכונית הבנטלי, הנה אנחנו רואים אותה שם, את הבנטלי הירוקה, מנסה שם לתקוף את סבינו דה קסטרו, ולפניו נמצא לא אנדריה פלמה אלא נמצאת מכונית שהיא סמן אחורי, והוא צריך לעבור אותו, והוא אכן עובר אותו שם בלי בעיה. אלכס קאפי ינסה לערוב שם גם הוא להזדמנות ולתקוף קדימה. E quindi sono partiti ultimi in tutte e due le occasioni. Vediamo che è un momento particolarmente. כן, סבינו דה קסטרו נמצא שם במכונית השחורה. Davanti, numero 19.
E poi De Castro. Sì. או, באלכס קאפי עכשיו יורד קצת מהמסלול ומעלה לא רק אבק אלא גם פוגע בצמיגים של המכונית שלו. degli aggiustamenti dei correttivi del per il BOP. זהו הסדר המעודכן. דניאלה מנצ'ינלי, סטפנו גאי, רפאלה ג'אמריה, molto imponente. ההמשך ג'ובאני ונטוריני, סטפנו קומנדיני ומרסל פסלר, זה מה שמעניין אותנו. questo momento vanno su Stefano Fessler אומנם מתקרב עכשיו לקומנדיני, משהו קרה שם, הוא הצליח להתקרב אל קומנדיני והפער שהיה ביניהם היה שנייה, עכשיו הפער הרבה יותר קטן. Di vivo Marcel Fassler dopo una qualifica in colore per lui ieri, mentre a dispetto di un Barbaruc che aveva fatto una bellissima seconda fila e di un grande lavoro degli uomini di Audi Sport Italia, di Emilio Radaelli, Roberta Gremignani e Max Del Prete, uno dei migliori ingegneri del panorama mondiale. Davvero un ottimo lavoro, in questo momento in sesta posizione l'Audi con Marcel Fassler, la regia ci regala queste inquadrature alle spalle appunto di Comandini e poi davanti a loro c'è Venturini. Siamo intanto in prossimità dell'apertura della finestra. כן, הם רוצים אחרי ונטוריני, כמו שאנחנו רואים את זה עכשיו, והמרדף הזה מדרבן את שני הנהגים, גם את קומנדיני וגם את מרסל פסלר, כאשר ונטוריני לא מצליח לנער אותם מהזנב שלו. ג'ובאני ונטוריני על דקה 51.3, מרסל פסלר מעלה את הקצב, סוף סוף מוצא משהו יותר טוב בדקה 51.4, הבדל של קצת פחות מעשירית בין שתי המכוניות האלה בהקפה האחרונה, המכונית הירוקה והמכונית האפורה. וזה לא שסטפנו קומנדיני באמצע נוסע במהירות איטית יותר, והוא במידה מסוימת, כאשר הפער בינו לבין פסלר מצטמצם, הוא מושך את מרסל פסלר בזכות היתרון האירודינמי או התכונה האירודינמית שהמכונית שלו מייצרת. אבל אנחנו הולכים ומתקרבים אל הרגע שבו רחבת הטיפולים תיפתח והחלפות הנהגים הולכות ומתקרבות אלינו. Pilota non con la P maiuscola, magari nei primi 2-3 giri, regala quei 2-3 secondi che si possono rivelare fondamentali. Inquadrature intanto per un Lamborghini del team imperiale che sta facendo in questo momento con il numero 36 Gianmaria, sta viaggiando. Tanto in Raffaele Ciamaria, כן, הוא רואה את ההזדמנות ללכת ולצמצם על סטפנו גאי, והוא לא יבזבז את ההזדמנות הזאת, אלא שהחלפת הנהגים אולי תתקרב. הם יחליטו להשרות אותה בקבוצת אימפריאלי, הם יחליטו להשרות את העצירה הזאת, ייתכן והוא יתפוס שם את סטפנו גאי ואולי גם יעקוף אותו. אבל בינתיים רחבת הטיפולים איננה פתוחה, האות הזה יגיע ממש תוך 2-3 דקות ואז נראה מה מחליטות שם הקבוצות, את מי להכניס ראשון, והנה זה כבר קורה, הנה זה כבר קורה, אנדריאה פלמה. hanno anche questo handicap tempo da scontare, meglio cavarsi il dente subito, via l'handicap tempo, vediamo dove siamo e quindi nel mentre mi sta un po' smentendo Petrico Barry, נכנס לתוך המכונית במקומו של אנדריאה פלמה, פיט ליין אפרטה, רחבת הטיפולים פתוחה. פטרי קורסה הגיבה ראשונה לפתיחה של רחבת הטיפולים, כמה זה יועילה בהמשך אנחנו עוד נגלה את זה, יש לנו חצי שעה לסוף המרוץ. di portare a casa un risultato importante commisurato al loro grandissimo impegno. Qui vediamo uno Stefano Gai 51.4 nel suo ultimo giro rispetto al 51.2 di Gianmaria che fa leggermente meglio di lui in linea con Venturini e Comandini, tutti sul piede del 51. דניאל מנצ'ינלי ברח קדימה, והנה אנחנו עם עוד כניסה קצת רחוק מלמטה, מכונית מספר 169, ג'וזפה ניקולוסי נכנס לרחבת הטיפולים, והוא לא היחיד, גם מרקו סדנצה. un po' di delusione, di smarrimento, in effetti gli hanno chiesto in Audi, in casa Audi Sport Italia, come mai non fosse arrivata una prestazione all'altezza del suo blasone, e forse quello di preoccupante è che anche lui non sapeva trovare una giustificazione, non sapeva dire perché, cos'era mancato in quel quasi secondo che secondo me lui poteva, scusate il gioco di parole, dare. Eh sì, intanto pit lane aperta, quindi vediamo
In questo momento ancora, ecco qui intanto con... אלה כניסות חשובות, וזהו ג'ובאני ונטוריני שנכנס לרחבת הטיפולים, וג'ובאני ונטוריני היה במקום השלישי, הוא השאיר את הדלת פתוחה לג'אמריה רפאל ללכת קדימה, וגם אאודי מכניסה עכשיו את בר ברוך, הנה בר ברוך בתוך המכונית. יש הצוות רותם את בר פנימה, יעדק את החגורות, את חגורות הבטיחות שמגיעות גם מאזור הכתפיים, גם מאזור המותניים וגם מלמטה. הכל מתנקז לנקודה מרכזית אחת על הבטן, שם כל חגורות הבטיחות מחוברות גם יחד. ניקולה לריני מחליף את אלכס קאפי, הדלת הימנית תפתחת כיוון שגם ההגה ימני. עכשיו באיטליה לא ממש רגילים לראות את זה, אבל כן, המכונית היא מכונית בריטית עם הגה ימני, ולכן ההחלפה מגיעה מהצד השני, וגם את זה צריך לסתדר ככה בראש. בינתיים אנחנו עם רפאל ג'אמריה שמנסה להמשיך ולרדוף שם אחרי סטפנו גיא, כאשר הפער כבר בין גיא לבין דניאל מנצ'ינלי עולה לשש שניות. Caratteristiche appunto anche il fatto che la guida è a destra. Allora sì, devo dirti Fiammetta, ho avuto la fortuna di guidare una Ligier l'MP3 a Imola, e anche questa con guida a destra, come la Lola con cui feci la 24 ore di Le Mans, devo dirti che non è così banale adattarsi alla guida a destra per un pilota che su tutti i circuiti è abituato ad avere i suoi riferimenti. Ricordiamo che siamo seduti molto in basso, non si vede praticamente il cofano motore o il passaruota, e quindi abbiamo dei riferimenti. Ovviamente nel momento che ti siedi dall'altra parte cambiano tutti i riferimenti. Stefano Gai, Nicolas Primav, Giancarlo Fisichella, Iaish... ייכנס פנימה ויחליף אותו, הנה הוא פיזיקו. סטפנו גיא אנטרה, וגם סטפנו קומנדיני בכניסה לרחבת הטיפולים. אנחנו מחכים לראות כמה זמן תיקח העצירה הזאת, כאשר ג'סי קרון בקסדה הירוקה יהיה האיש שיחליף את קומנדיני. הם צריכים לרצות גם עונש על הניצחון שהיה להם אתמול. 15 סקונדי לסקונטרה עם וירטות דלה, ולמרוץ הזה נותרו עוד 27 דקות וחצי, וכמובן תוספת של הקפה אחת כאשר השעון יסתיים. לאן יצליח בר ברוך שנמצא בתוך המכונית של קבוצת אאודי, לאן הוא יצליח להרים את המכונית הזאת אחרי שהוא קיבל אותה לידיים ממרסל פסלר, שהיא מדורגת במקום השישי. Ottimo potenziale, peccato perché questo si è verificato anche l'anno scorso. Diciamo che Team Easy Race, Daniel Mancinelli, che l'anno scorso correva in coppia con che moschim shavet saudo החוצה, העיקר לזרוק אותו החוצה מתוך המכונית ולהכניס פנימה את הנהג שאמור להחליף אותו. Poi a ritrovarsi delle tonnellate di secondi. Mancinelli ממשיך ומוביל את המרוץ הזה, הוא עדיין לא נכנס לרחבת הטיפולים כדי לבצע את החלפת הנהגים. הקבוצה אומרת לו תישאר בחוץ, הזמנים שלך טובים, דקה 50 3-9, למרות שהוא מגיע עכשיו לסמנים אחוריים שעלולים גם לעכב אותו. ועכשיו משהו קורה כאן, יש שם פאנצ'ר, מכונית מספר 44, סבינו דה קסטרו. Devo dire si deve ritirare, a mio avviso non riesce ad arrivare ai box, se pretende di arrivare ai box in queste condizioni. כן, יש שם פאנצ'ר בגלגל הימני האחורי, והחיכוך הזה מעלה הרבה מאוד עשן, ככה הוא ידדה עד לרחבת הטיפולים. Purtroppo si deve ritirare, attenzione perché a seconda di dove si andrà a fermare, se deciderà di fermarsi potrebbe uscire una safety car. בדיאם. כן, לא צריך safety car, הוא מגיע לרחבת הטיפולים, הוא מצליח להגיע לרחבת הטיפולים, ואין צורך בסafety car. מבחינתם של האיטלקים זה אירוע שמסתיים בשלום, למרות שהוא בזבז כאן כמה שניות יקרות מאוד בגלל הפאנצ'ר הזה, ותראו איך כל המכונית נשענת על החלק האחורי הימני שלה, כי כל האוויר יצא מהגלגל, הוא על הג'אנט, ואין שם מתלים רכים וטובים כדי להחזיק את המכונית הזאת. ועכשיו צריך גם להחליף את הגלגל, פיצ'ולי שייכנס פנימה לתוך המכונית במקום סבינו דה קסטרו. פיצ'ולי יצטרך לחכות עוד כמה שניות נוספות עד שהם יחליפו את הגלגל הזה. בינתיים חוזרים לדניאל מנצ'ינלי. פרארי, טים איזי רייס, סוו קומפניו די סקוואדרה, אנדריה. מנצ'ינלי במקום הראשון עם דקה 50 3-8-2 בהקפה האחרונה, 25 דקות ועוד הקפה עד לדגל השחמט. Fisichella già nell'abitacolo, così come Cron. Uadain lo azzar. Come Barbaruc, anche Postiglione, anche Barri e Larini, che hanno dato il cambio ai rispettivi compagni di squadra. Per quanto riguarda le Super GT Cup, ricordiamo che Perolini è leader con Galbiati, che ha appena preso ora il volante. Vorrebbe sparare Mea Ustaim, Zeue Pietro Perolini.
sarà Alan Valante, וואי שמחכה שם בחליפה השחורה לבנה כדי להיכנס פנימה. ולנטה השוויצרי, פרוליני האיטלקי, קשירה מהירה מאוד של אלן ולנטה, ותוך כמה שניות הוא יהיה בחזרה למסלול. מי שעובר שם באזור רחבת הטיפולים עכשיו, אפשר לראות אותה בצד ימין, מצליח להקדים שם את ולנטה. Continuano ad avvicendarsi nella lane protagonisti del campionato italiano GT. Mancinelli, inquadrature per lui, è rimasto solitario al comando, ha 11 secondi adesso di vantaggio che non sono Maria. Pochi, perché non ti dico che sta azzerando il gap dei 20 secondi, ma non siamo lontanissimi, quindi possono ancora fare una bellissima gara nonostante un grande handicap tempo. Sì, considerando poi che il leader della classifica Zampieri è fermo ai box, sembra per un problema chiaramente tecnico, non siamo... עדיין אפשר להיכנס לרחבת הטיפולים ולהחליף את הנהגים, דומה שהקבוצה הזו תסחט את האפשרות עד הסוף. בלק בול, a chi andrà quindi la leadership del campionato dopo questa gara. Intanto mancano ancora 23 minuti, quasi insomma il tempo di una gara sprint. הוא נהנה, הוא פשוט נהנה על המסלול עכשיו, גם הזמנים שלו מצוינים. אמנם יש שם מכונית אחת של אלן ולנטה שעושה זמנים לא רעים גם כן, וגם ויטו פוסטיליונה מצליח להשיג זמנים דומים לאלה של דניאל מנצ'ינלי המוביל, אבל הפער בין המכוניות על המסלול הוא פער גדול מאוד, כך שגם אם הם משווים את הזמנים של מנצ'ינלי הם לא יוכלו לסגור את הפער יותר מדי. C'è due cose, da un lato tendenzialmente c'è la gomma che ha un calo per forza di cose. Giacomo Barri, per la mechonita azzurra scura che קבוצת פטרי קורסה, על הזנב שלו יש את ג'סי קרון, והנה סוף סוף המוביל נכנס פנימה, זהו דניאל מנצ'ינלי. Cannone, si parlava di confronto tra compagni di squadra, bravissimo Vito Postiglione, quello che dicevo prima, al suo primissimo giro ha fatto il best lap in gara per quanto concerne la vettura numero 16 e quindi si è dimostrato grande pilota quale è. Ecco il cambio di דניאל מנצ'ינלי, entra Andrea Fontana. Andrea Fontana הוא זה שיכנס פנימה לתוך המכונית עכשיו, ולאיזה מקום הם יצאו אחרי העבודה הנהדרת של דניאל מנצ'ינלי. Pilota di nazionalità cinese. Sì, sì. Che non è altrettanto veloce però quanto. Purtroppo no, purtroppo. La time עבודה טובה מאוד שם של Giancarlo Fisichella. Tutto bene. Inquadrature proprio per... כן, ג'קרלו פיסיקלה נכנס למכונית ומהר מאוד מתחיל ללחוץ חזק עם המכונית האדומה הזו של סקודריה. בלדיני עושה שם את המקומות, מתקן עד כמה שרק אפשר, רחבת הטיפולים נסגרת בשלב הזה, חיכו שם רק למכונית האחרונה, המכונית של מנצ'ינלי ואנדריה פונטנה. ואחרי העצירה הזאת יש שם עוד מכוניות שנמצאות, אבל להיכנס כבר אי אפשר, כל המכוניות עשו את הכניסה. עכשיו השאלה, איכן הן יוצאות? Vediamo com'è la situazione. Fisichella. איכן נמצא בר ברוך בשלב הזה? בר ברוך מדורג במקום החמישי. במקום החמישי, דקה 51.055. הוא מהיר בשלוש עשיריות השנייה מג'אנקרלו פיסיקלה שנמצא לפניו. Però possono ancora secondo me puntare. אנחנו מחכים לראות איכן תגיע המכונית האפורה. האפורה האדומה עדיין לא רואים אותה, אבל המכונית שנמצאת לפניו ברשימה היא המכונית של ג'אנקרלו פיסיקלה, והוא מהיר מפיסיקלה בהקפה הקודמת בשלוש עשיריות. Giro 2 per poter andare a verificare la situazione. הנה ראינו את בר ברוך בעומק התמונה, ועכשיו זה המרדף שלו אחרי אנדריה פונטנה. Il campionato italiano GT che vede schierati in pista molti piloti di diversa estrazione, alcuni sono molto giovani, altri invece hanno più esperienza, quindi è un bel campionato che schiera in pista delle vetture straordinarie, molto molto prestazionali, chiaramente il top diciamo delle ruote coperte. Sì, c'è veramente fior di vetture,
לנוביס. כן, זה הרגע שלו להראות מאיזה חומרים הוא עשוי. ראינו אותו אתמול בקרב גדול מול ג'אן קרלו פיסיקלה, נותן שם שיעור בהגנה לג'אן קרלו פיסיקלה. קרב חזק וטוב היה בין בר ברוך לבין נהג הפורמולה אחת בשעבר של קבוצת פרארי ושל עוד כמה קבוצות היסטוריות וחשובות בפורמולה אחת, אבל הוא סיים את הקריירה שלו עם פרארי והוא ממשיך. ועכשיו אנחנו עם לריני. ניקולה לריני מסחרר שם את האסטון מרטין. ראינו שגם אתמול הם עדיין לא הסתגלו אל המכונית עד הסוף, וניקולה לריני דוחף חזק מדי והמכונית מסתחררת, כאשר אנחנו בינתיים עם קרב יפה למעלה. והזכרתי את המלחמה של בר ברוך בג'אן קרלו פיסיקלה, זה נגמר בכך שפיסיקלה נוגע במכונית של בר, מסחרר אותו החוצה ונענש על העניין הזה. Gran Premio di Imola di San Marino del 1994, dove purtroppo perse la vita Ayrton Senna, ma Nicola Larini terminò la gara sul podio. Mi piace ricordare. Ed è Nicola Larini, יחד עם הבנטלי היפהפייה הזאת. וגם המהלך עצמו נראה יפה, אבל לא תחרותי ולא מסייע לניקולה לריני להתקדם לשום מקום. Vedi, ci vorrebbe una musichina di sottofondo in stile valzer. Troppo bello avere in cabina di commento Thomas Biagi, perché ci fa vivere le gare davvero con כן, Thomas Biagi שם נותן כל מיני פרשנויות מגניבות לעניין הזה. Che dici? Penso che poi dentro l'abitacolo ti senti un po', no? Quando ci sono questi test. מה שראינו ברשימה זה ממש ממש לא נכון. אנדריאה פונטנה הוא זה שמוליך את המרוץ הזה. ג'אן טונגליאנג, הנהג הסיני, הוא נמצא במקום השני, אחריו מרטין בדל, ג'אן קרלו פיסיקלה במקום הרביעי, בר ברוך במקום החמישי, אבל לבר יש עכשיו עסק עם ויטו פוסטיליאנו. ויש שם אחת המכוניות שמזדחלת למסלול, יש שם תקלה, הוא זז הצידה כדי לא להפריע ולא להיות על הקו המהיר של המכוניות האחרות, והן מאוד מהירות בהשוואה אליו גם כשהוא בסדר. talmente tanto il piacere di guidare, soprattutto quando la macchina va bene, che un po' vorresti anche. המדידה הקודמת של פוסטיליונה שרודף אחרי בר ברוך מראה על דקה 54, בר ברוך על דקה 59, ארבע עשיריות השנייה, בר מפסיד לפוסטיליונה. אבל עדיין לא נותן לו את המקום ולא מאפשר לו להיכנס. הנה הקרב של בר ברוך ושל פוסטיליונה. anche contagiosa veramente così com'è contagiosa la sua allegria la sua הקרב הזה חברים הוא קרב על המקום החמישי. Positività. Allora abbiamo grazie a te Thomas per esserti trattenuto qui con noi. Intanto Fontana è andato a prendere Yatong, sì. Come avevi previsto, sì. Ecco che il nostro Valentinuzzi Fiammetta subito ce lo va a riproporre, perché quello che si diceva dei copiloti molto bello e purtroppo Adrian Fontana rodev sham akhe Jean Litong anche quasi 4, quindi è una tra virgolette un suicidio sportivo preannunciato. Vedete chiuderlo addirittura in arrabbiata 2 in un punto dove è impossibile chiudere, ma ne approfitta bravissimo Fontana sullo sport. Fontana דוחק אותו הצידה, פשוט דוחק אותו הצידה ולא משאיר לו סיכוי. Qualche metro più indietro e ובתוך המלחמה הזאת בר ברוך הולך ומתקרב. וגם הוא עכשיו מקבל סיכוי לתקוף שם את הנהג הסיני, כאשר אנדריאה פונטנה במכונית השחורה עבר את ג'אן טונג וכבר נמלט מהמקום הזה. בר ברוך עכשיו יהיה בהסתערות על הנהג הסיני. ההסתערות הזאת יכולה להיות לקרב על הפודיום. בואו נראה את הסורפסו די פונטנה. עוד 16 דקות והקפה אחת על מסלול אוטודרומו דל מוג'לו כאן בטוסקנה. Zigzagato mi viene da dire ed era molto più lento di Fontana e quindi attenzione in questo momento Vito. עכשיו ויטו פוסטיליונה תוקף שם את בר ברוך. ויטו פוסטיליונה במכונית הירוקה, דיברנו על אפשרות שבר ברוך יגיע למכונית שלפניו ואולי למקום השלישי בפודיום, אבל ויטו פוסטיליונה
רוצה גם הוא את המקום השלישי בפודיום, וזה צריך להגיע דרך העקיפה על בר ברוך. ועכשיו לבר יש משימה גדולה מאוד, ושוב יש על נגיעה, שוב יש על נגיעה, אבל הפעם בר שומר על המכונית שלו ולא מסתחרר החוצה. איזה קרב גדול, פוסטיליוני מנסה עכשיו בצד שמאל, צד שמאל שלו, צד ימין שלנו, בר. בר לא נותן לו את ההזדמנות להיכנס, בר לוקח את הקו את הקו הנכון ביותר מבחינת זה שהוא לא משאיר את הפתח, הוא לא לוקח את הקו התחרותי המהיר ביותר, הוא קצת נוטה כדי לסגור את הדרך. כאן הוא נכנס מהר אל הפנייה, אין מה לעשות, זה הפנייה המהירה הזאת, וככל שהם ממהרים, ועכשיו הוא מגיע במהירות גבוהה מאוד ונאלץ לצאת החוצה, אבל הוא מהר מאוד חוזר אל הקו שלו כדי להגן. ופוסטיליוני ינסה פעם נוספת, האם פוסטיליוני עכשיו, בר ברוך שומר על המקום שלו כי הפנייה הולכת לצד של בר. פוסטיליוני ינסה מהקו הפנימי, אבל בר סוגר את הקו הפנימי ולא נותן לו. איזו מלחמה גדולה מאוד. Veramente scatenato il pilota di potenza. ועכשיו בר יוצא להתקפה. וואו, איזה מהלך גדול של בר ברוך, איזה מהלך גדול, לא יאמן. המהלך הזה יכול לתת לו את המקום השלישי על הפודיום. איזה מהלך מדהים, הוא משאיר שם את צ'אן טונג להילחם על המקום עם פוסטיליוני שמהבהב לו ככה בפנסים. אבל עד שהסיני יזוז הצידה, בר ברוך צריך לברוח, והסיני בינתיים לא ממש זז הצידה ולא ממש פותח את הדלת ולא ממש מאפשר לויטו פוסטיליוני להיכנס. פוסטיליוני במכונית, תוכלו להבדיל ביניהם עם הכנף האחורית או המראות הצהובות, ועכשיו פוסטיליוני צולל פנימה, והקרב בינו לבין בר יגיע עוד מעט לעוד סי אחד. איזה מהלך גדול של בר ברוך, איזה מהלך. במקום לחשוב על הגנה מפני ויטו פוסטיליוני, הוא תוקף קדימה ועובר. מעולה. Incredibile questa cosa, Sì, davvero. Dietro intanto sta arrivando Kron, 1.56. את הדבר המדהים הזה, כן, את הדבר המדהים הזה רואים בכל העולם, את היכולת של בר ברוך. כגרה, כגרה. אומרים שם אנשי השידור בצוות האיטלקי, בר עולה למקום השלישי. אם הוא נשאר במקום הזה, יש לנו פודיום. בואו ותראו את הדבר הזה, בר ברוך באמצע, תחת ההתקפה של ויטו פוסטיליוני, אבל כאן הוא מזהה שג'אן טונג מהסס לרגע אחד, ובר צולל פנימה. כן, ובלמבורגיני רואים את המהלך הזה ותופסים את הראש. ועכשיו מגיע ויטו פוסטיליוני ומנסה לעבור בעצמו את ז'אן טונג, הוא מצליח לעשות את זה, אבל עד שזה קורה, בר ברוך נמלט. Yatong, che però appunto come diceva il nostro Thomas Biaggi non è stato per niente agevolato. Fisichella intanto solitario al comando, arriva intanto anche la segnalazione di una penalità di 2 minuti per Piccioli con la vettura numero 44, mentre per quanto riguarda le altre categorie Galbiati è leader della Super. של פיצ'ולי, אבל פיצ'ולי לא קשור אלינו, זהו קרון. קרון במכונית הלבנה, במלחמה שלו. Vediamo l'attacco, è velocissimo, קרון. ג'סי קרון מנסה עכשיו כל מה שהוא יודע על ויטו פוסטיליוני. Il sorpasso. יותר נכון על ג'אן טונג ליאנג, וג'אן טונג ליאנג כמעט ונחנק על פעם נוספת. ג'אן טונג ליאנג נלחם שם עם קרון. קרון מנסה פעם ימין, פעם משמאל, ושוב הוא שולח אותו לצד אחד ויוצא עכשיו להתקפה מהצד השני, אבל הפנייה מגיעה ולכן הוא עדיין לא יכול להשלים את זה. וכאן הוא לוחץ על הגז עד הסוף, וג'סי קרון משלים את העקיפה על ג'אן טונג ליאנג. כן, המרוץ בדקות האחרונות מגיע לנקודת רתיחה גדולה גדולה. אנחנו מסתכלים גם על הזמנים, אנחנו לא רואים את בר ברוך, אבל הוא מדורג כרגע במקום השלישי, דקה 52.8, כאשר פוסטיליוני היה בהקפה הקודמת עם דקה 53.2, וזאת בשורה נהדרת. הנה ההילוך החוזר לעקיפה של ג'סי קרון al Jan Tong Liang. Leggermente a guastare soprattutto le alte velocità, l'aerodinamica. È vero, ecco intanto inquadrato il muretto, io vedo dei nuvoloni. Sì, Thomas, sembra che
si stiano addensando. 10 minuti allo scadere del tempo regolamentare, poi ancora un giro. Intanto Fontana che fa i fari. Andrea Fontana mi aveva già me Papanassim Veadanusce. פוסטיליוני יכול להגיע לבר, ופוסטיליוני אכן מגיע לבר, וזה יכול להיות הקרב החם הבא של המרוץ הזה, קרב על המקום השלישי בפודיום. Adesso ha messo nel mirino l'Audi, però finisce leggermente. טעות שם של ויטו פוסטיליוני, ואנחנו בעד הטעויות האלה של פוסטיליוני, הוא מאבד קצת את הריכוז, לוקח קו קצת רחב. על מה חלם שם פוסטיליוני? בר ברוך לא יעצור כדי לשאול אותו על מה הוא חלם. בר ברוך צריך לעשות הכל כדי לברוח ממנו. מאחורי השניים האלה, שש שניות מאחוריהם נמצא ג'סי קרון, הוא לא יגיע אליהם כל כך מהר. אוקיי, under investigation per il tempo del pit stop. In casa Audi sono molto precisi e professionali, ma potrebbe forse... או, ועכשיו אנחנו שומעים שם משהו, באמת הבדיקה שעל העצירה של בר ברוך ושל מרסל פסלר, זה תחת בדיקה. בר ברוך כמובן לא יעצור כדי לשאול על מה העניין הזה. אבל זה עדכון שמגיע עכשיו מרחבת הטיפולים, בר ברוך וויטו פוסטיליוני בקרב הזה. 9 minuti più un giro, per cui c'è ancora molto da fare per mantenere le posizioni o per cercare di... 8 דקות 45 עד לסוף המרוץ הזה, אבל עוד הקפה אחת גם כשהשעון יתאפס מלפנים, זה עדיין ג'אן קרלו פיסיקלה, אנחנו עדיין לא רואים אותו במקום הראשון, יש לו... יתרון של כמה שניות על אנדריה פונטנה, בר ברוך, under investigation. זה מה שאנחנו מקבלים עכשיו. לא משהו שהוא עשה על המסלול כנראה, אלא משהו ברחבת הטיפולים מבחינת העצירה של קבוצת אאודי. ועכשיו ויטו פוסטיליוני צמוד אל הזנב של מכונית האאודי R8 LMS GT3. גם דוד די בנדנטו נמצא שם תחת חקירה, ותראו את פוסטיליוני שמתנפל עכשיו על בר ברוך. לאודי. הבלוקטו פוסטריורי, סטרנמנטה פיאמטה, סמברה קיאבי אומנה ריפרטיציון, הוא פוטרופו של פוסטריורי, אופורו הוא פרובלמה די ABS, מה ודנדו כומסטה סקודנדו, מי ויאנה דדירה כי הפיניטו... הם מגיעים עכשיו לסמנים אחוריים. Poca gomma da spendere e qui c'è anche un doppiaggio, attenzione perché Postiglione è un avversario veramente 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 scomodo. Peccato per Jesse Kron. E poi anche la macchinetta di Andrea Fontana לפניהם, כאשר באמצע יש סמן אחורי, הם יצטרכו לעבור אותו, הוא חייב לזוז, המכונית השחורה לבנה הזו חייבת לזוז. Trova in quinta piazza, vedremo se riuscirà. Oh, ותראו את הדבר הזה, אנדריה פונטנה. ברוטיסימו, ברוטיסימו ארורק. מה קרה שם לאנדריה פונטנה? יש לו פאנצ'ר, יש לו פאנצ'ר, ועכשיו הסמן האחורי הזה זז, והקרב הזה הוא לא קרב על המקום השלישי, זה קרב על המקום השני. זהו קרב על המקום השני. פוסטיליוני עכשיו מעלה את הקצב ומתחיל ללחוץ את בר ברוך, הוא צריך להחזיק מעמד. עוד 7 דקות והקפה נוספת, האם בר יוכל לעשות את זה מול ויטו פוסטיליוני? איזה מרוץ מטורף, מה קרה שם לאנדריה פונטנה שהיה במקום השני, היה ביתרון קטן, הוא פתאום מאבד את זה לגמרי ואף החוצה וחוטף גם פאנצ'ר ויוצא מהמשחק הזה בכלל. חלקים שם מתעופפים על המסלול. בואו נראה מה קרה שם לפונטנה, כן, כנראה שהוא חוטף שם את הפאנצ'ר. Sinistra, probabilmente un detrito in un punto di appoggio, anzi complimenti. כאן אנחנו רואים את הפאנצ'ר בגלגל האחורי השמאלי שלו. ראינו עכשיו גם את ויטו פוסטיליוני שקצת מאבד השליטה במכונית שלו, הוא מרגיש שהצמיגים שלו הולכים ונגמרים. בר ברוך ממשיך ומחזיק אותו מאחור, זה כבר קרב על המקום השני. ומאחור יש עוד קרבות, כן, ג'קובו ברי במכונית הצהובה, וואו. ברי יטונג עם ג'טונג ליאנג, והוא עובר את ג'טונג ליאנג. כן, ג'טונג ליאנג הזה הוא בעצם סוג של קונוס שזז על המסלול, ועכשיו אנדריה פונטנה חוזר לרחבת הטיפולים, עצוב מאוד. המרוץ הזה נגמר, הם מכינים אמנם את הגלגל האחורי החדש, אבל לאן הוא יוכל לחזור כבר? לוטה קונטרו אל טמפו. Peccato, peccato, era
Devo dire che parlando di tempo loro se mi arrivavano... כן, חבל חבל, אבל בוא נעזוב את פונטנה. הנה אנחנו עם הרשימה המעודכנת. ג'אנקרלו פיסיקלה, 17 שניות יתרון על בר ברוך, שעושה הכל כדי להחזיק מאחוריו את ויטו פוסטיליוני. ופוסטיליוני עכשיו בתוך המכונית מקלל את כל הקללות שיש בשפה האיטלקית ואולי אפילו בעוד כמה שפות, כי הוא לא מצליח, הוא לא מצליח לעבור את בר, ובר מתסכל אותו. נהיגה סופר טובה של בר ברוך, אומנם נהיגה הגנתית אבל נהיגה מצוינת, הוא לא משאיר לו פתח והזדמנות. כשפוסטיליוני חושב על משהו, בר ברוך נמצא שם צעד אחד לפניו. ארבע דקות וחצי עד הסיום, בר בורח בכל נקודה כזאת שהוא בורח, מצליח להרוויח עוד כמה מטרים ממנו. כאן בישורת יש אולי יתרון מהירות למכונית האודי על הלמבורגיני הורקן. בכל אזור כזה שהוא בורח ממנו אפשר לנשום קצת יותר לרווחה. Saranno sicuramente interminabili per Barbaruk. Sì, è interessante vedere cosa succederà come investigation, perché se si tratta anche di un minimo vantaggio che hanno ottenuto partendo di qualche decimo in anticipo rispetto al tempo minimo previsto, ecco che virtualmente Baruch sarebbe già dietro a Vito Postiglione. Probabilmente il suo... כן, אז כנראה שהחקירה או הבדיקה שעוברת החלפת הנהגים בין בר ברוך לבין מרסל פסלר, זה מה שעובד עכשיו בדיונים שם ברחבת הטיפולים. אבל על המסלול זהו קרב ענקים, קרב ענקים בין הנהג הישראלי לבין הנהג האיטלקי. אותם לא מעניינת עכשיו לא חקירה ולא שום דבר אחר. הם נלחמים שם על מקום הפודיום, הם נלחמים על המקום השני. אני מניח שההחלטה תתקבל האם להניש ואיך להניש וכמה להניש, אם בכלל להעניש את בר ברוך ואת הצוות שלו. אבל בינתיים הוא צריך להילחם, כי הבריחה גם מהמכונית של פוסטיליון וגם מהמקום הרביעי שם, ג'סי קרון נמצא בפער של 7 שניות מאחוריהם. גם אם הוא מקבל תוספת של 5 שניות, זה עדיין ישאיר אותו במקום על הפודיום, כך שהוא חייב להמשיך ולברוח כמה שיותר מויטו פוסטיליון. נותרו עוד 3 דקות ועוד הקפה אחת, המתח מגיע לשיא חדש, והם מגיעים פעם נוספת לסמנים אחוריים. הנה המדידה, 4 עשיריות השנייה, אבל זה היה רק באזור מסוים. עכשיו הפער ביניהם הוא לא 4 עשיריות השנייה, אולי 4 אלפיות השנייה, כאשר ויטו פוסטיליון מחובר אל הזנב של המכונית של בר ברוך, כאשר הם מגיעים אל אחת המכוניות, סמן אחורי על המסלול, שבולה מאוחר ומתפוצץ את הגלגל שלו. גם שם יש איזשהו פאנצ'ר גדול, אפשר לראות את העשן הלבן מהנעילה הגדולה הזאת של אחת ממכוניות הלמבורגיני בבר באזור הזה. שוב דפיקות הלב שלנו עולות מעלה מעלה כאשר מגיעים אל האזור הזה. בבר עושה את זה כמו מכונה, הוא משכפל את ההקפות שלו, מחליק קצת את הזנב של המכונית ושם אותו בפרצוף של ויטו פסטיליוני, כדי שויטו לא יוכל לעבור אותו. כרגע הסמן האחורי עוזר לבר ברוך וסוגר לו חלק מהמסלול, כך שזה הופך להיות צוואר בקבוק. ובר עובר שם נהדר. הם מגיעים לעוד אחת מהמכוניות של קבוצת אנטונלי, ששולחת גם את מכוניות הסופר ג'יטי שלהם, אותה קטגוריה שבר ברוך התחיל בה באיטליה עם הקבוצה של ויצ'נזו סוספירי. הפער בינו לבין ג'אנקרלו פיסיקלה הוא 16.6 שניות. הוא לא יוכל לסגור את הפער הזה, אבל הוא חייב להילחם כמו אריה, והוא נלחם כמו אריה. זהו בר אליונה, האריה ברוך. בר ברוך correrà per tutta la stagione, mentre i suoi compagni di squadra sono di volta in volta. איזה מרוץ של גיבורים, איזה מרוץ של גיבורים, וכמה תסכול יש שם אצל פוסטיליוני. רק בוא נקווה שאותו פוסטיליוני לא יקבל איזה ג'אנניונה וידחוף שם את המכונית של בר, כמו שעשה אתמול ג'אנקרלו פיסיקלה. In ogni caso l'Audi sta ottenendo ottimi risultati. שוב פוסטיליוני מנסה, ושוב הוא בולם קצת מאוחר. אפשר לראות את החרטום של המכונית שלו שוקע תחת הבלימה החריפה הזו, ואת הזנב שלו מתרומם לאוויר אל אותו אזור מלחיץ מאוד, כאשר אנחנו בדקה האחרונה של המרוץ הזה. הוא מחזיק אותו ככה דקות ארוכות. Irregolarità nella sosta e nella ripartenza, ricordiamo che viene moltiplicato per 3 il tempo che non è stato rispettato, quindi se si è anticipato di un secondo si ha una penalità di 3 secondi
fine della gara, quindi in questo caso è meno di un secondo, perché 2 secondi e 6. Sì. Peccato per quindi la seconda posizione dovrebbe, per mantenerla, Barbarucca staccare di oltre 2 secondi e 6 Vito Postiglione, ma in questo momento mi sembra che sia abbastanza difficile, anzi mi sembra che sembrava si volesse far passare, perché in questo momento certo non si sa mai, ma guadagnare 2 secondi e 7 magari anche solo per un doppiaggio è quasi impossibile. Asvan istayem, Asvan shel Amirot istayem, hem tzrichim la'avor et kav ha'start finish ve'az latzet le'od hakafa achat el ha'ultimo giro. Anachnu nelech od me'at ve'niret Giancarlo Fisichella ba'mechonit ha'aduma shelo, Bar Baruch, onesh shel 2.67 shniot. Beseder. Crone lontano. Beseder, 2.67 shniot. Eviterei di... אם זה העונש, אז זה בסדר, כי גם הוא מאבד את המקום השני כאן, והפער בינו לבין פוסטיליונה יותר גדול. כן, זה יותר גדול מהפער בינו לבין פוסטיליונה, אבל לפחות זה ישאיר אותו במקום השלישי ובהזדמנות מצוינת ללכת אל הפודיום. אמרנו שנלך אל ג'אנקרלו פיסיקלה, אז הנה אנחנו אל ג'אנקרלו פיסיקלה, שעוד מעט יצא להקפה האחרונה שלו, הוא עושה את זה עכשיו, אולטימו ג'ירו, כאן באוטודרומו דל מוג'לו. Nei confronti di Barbarucca, che occupa la seconda posizione. Quindi Giancarlo Fisichella, credo che bisognerebbe fare i conti del, per quanto riguarda la classifica, ma credo che con questa vittoria loro hanno 75 punti, ne avevano 75 contro 81 di Zampieri che è fermo, quindi vanno assolutamente, tornano assolutamente in testa alla classifica provvisoria del campionato italiano GT3. Quindi Guy e Giancarlo Fisichella lo ishtatef במרוץ הקודם שהיה במיזאנו, הוא היה במרוץ 24 שעות של למאן. Per il titolo italiano, però è molto bello il fatto che אבל הוא מגיע לכאן למוג'לו, אתמול במרוץ הראשון מאבד את ההשתנות, פוגע בבר ברוך, ולמרות הכל מסיים במקום החמישי יחד עם בן הקבוצה שלו. אבל היום הם באסטרטגיה טובה מאוד, מצליחים להשיג את המקום הראשון למרות שהם מפסידים את ההובלה. סטפנו גאי פתח את המרוץ והפסיד את ההובלה לדניאל מנצ'ינלי, אבל בעצירות הם הצליחו לחזור אל המקום הראשון ולפתוח פער של 15 שניות. בר ברוך, אין ספק, הוא הגיבור של המרוץ הזה. אנחנו מתים לדעת מה קורה בקרב בינו לבין ויטו פוסטיליונה, בין אם הוא יסיים שני או בין אם הוא יסיים שלישי. המקום האמיתי של בר ברוך אחרי העונש יהיה המקום השלישי, אבל על המסלול אסור לוותר לפוסטיליונה. L'inquadrature per Giancarlo Fisichella che si prepara a tagliare il traguardo e a vincere. Stefano Gai, והנה זה מגיע, הנה זה מגיע, ג'אנקרלו פיסיקלה מנצח את המרוץ הזה, ואנחנו מחכים. כן, בר ברוך, בר ברוך יחצה את קו הסיום במקום השני. הוא לא ייתן לויטו פוסטיליונה בשום מחיר להגיע אל קו הסיום לפניו. בר ברוך רואה דגל השחמט שהוא במקום השני, וויטו פוסטיליונה במקום השלישי, אבל עם העונשים, או יותר נכון עם העונש המכונית של בר צריכה לשאת, ייתכן שאנחנו נראה את התוצאה המעודכנת אוטוטו, והוא יסיים במקום השלישי ולא במקום השני, כי הפער ביניהם היה קטן מאוד, קטן מאותם 2.5 שניות. Parecchio terreno rispetto a dove l'aveva lasciato Raffaele Giambaria. E poi attendiamo anche la Bentley, eccolo lì a Tong, e torniamo con le inquadrature su Giancarlo Fisichella che fa il suo giro d'onore. מכינים עכשיו את התוצאות הסופיות שם במסלול מוג'לו כדי להראות לנו את התוצאות הסופיות. בטוח שנקבל את ג'אנקרלו פיסיקלה על הפודיום אחרי 31 הקפות, 58 דקות, 42 שניות. הנה הצוותים עושים כבר את הדרך אל אזור הפודיום. ראינו את סטפנו גאי שצועד שם בסרבן, סרבן המרוצים האדום שלו, כדי לקבל את ג'אנקרלו פיסיקלה. Ferrari 488 GT3. Sì, davvero, davvero molto bravo. Ecco le quadrature ancora per la Ferrari della scuderia Baldini con Giancarlo Fisichella che
farà tutte le prossime gare, anche era assente appunto a Misano proprio per la 24 ore, ma lo ritroveremo a Vallelunga. Approfittiamo per dare appuntamento ai nostri amici che ci seguono da casa con il campionato italiano GT che tornerà in pista. כן, עכשיו מגיעים לאזור הפועל פרמה ומקבלים את מחיאות הכפיים אחד אחרי השני בסדר שבו הם סיימו את המרוץ. ג'אנקרלו פיסיקלה, מיד אחריו בר ברוך וויטו פוסטיליוני. יש לנו מכונית אחת של פרארי, מכונית אחת של אאודי והמכונית השלישית של למבורגיני. סטפן אוגאי פותח שם את הדלת ומקבל את פניו של ג'אנקרלו פיסיקלה. È Monza. E quindi attenzione, insomma, io l'opportunità sono pronto a coglierla come ho dimostrato oggi. È vero. Oggi ti abbiamo visto vittorioso con veramente grande soddisfazione, ti abbiamo commentato da questa parte. Noi non facciamo mai il tifo per nessuno, però i nostri amici da casa ci devono consentire di avere qualche simpatia, soprattutto per un פלוריקמפיונה, כאלה, תומאס ביאג'י. אז הנה התוצאות, אכן בר ברוך בסופו של דבר בגלל התוספת זמן יורד אל המקום השלישי, אנחנו נראה אותו ואת מרסל פסלר על הפודיום, אבל במקום השלישי ולא במקום השני, ונטוריני ופוסטיליונה ירוויחו מהעונש הזה ויעלו מקום אחד למעלה. סטפנו קומנדיני וג'סי קרון, סוף שבוע בסך הכל די חיובי, אתמול הם מנצחים והיום הם מסיימים במקום הרביעי. La classifica con Giancarlo Fisichella che chiaramente ha caldato per questa corsa, il secondo stint di gara, vedete un po' provato, fa caldo tanto. Credo che adesso con il fatto che il sole sia coperto. אנחנו חוזרים אל הקרב הגדול שהיה במרוץ הזה ותראו את התמונות הללו, תראו את בר ברוך, איזה קרב ענק עם ויטו פוסטיליוני, וזה לא משנה מה פוסטיליוני עשה וזה לא משנה כמה כללות פוסטיליוני קילל בתוך המכונית שלו את בר, שתסכל אותו פעם אחר פעם, זה לא עבד, הוא לא הצליח לעבור אותו במשך דקות ארוכות, ובר גם עם אחד המהלכים הסופר מתוחכמים שראינו על המסלול בכלל מאז פתיחת העונה, תוך כדי שהוא בורח מפוסטיליוני, מצליח לעקוף עוד מכונית אחת ולעלות אל המקום השני, אבל בסופו של דבר העונש שהוא נסע של קרוב לשלוש שניות הוא זה שגרם לו לרדת אל המקום השלישי, כי פוסטיליוני סיים צמוד אליו, צמוד עד כמה שרק אפשר, ובכל זאת יש פודיום. Marco Antonelli che ci ha fatto sapere che il problema alla macchina di Zampieri è che ha raccolto un detrito che è andato sul radiatore. Mamma mia, che sfortuna anche per lui, così come per Fontana, e d'altronde nelle competizioni la componente della fortuna incide, sì. Incide parecchio, e in questo momento si mangeranno le dita per aver rinunciato a un podio ieri. Giancarlo Fisichella עם הנשיקות והחתימות והתמונות וגם אל הילדים הקטנים שנמצאים שם. כן, הרבה עבודה הוא השקיע, אפשר לראות את הזיעה על הפנים של פיסיקו, מקבל שם מחיצות ידיים. סקודריה בלדיני, הקבוצה הזאת עם מכונית הפרארי 488 סוף סוף חוזרת אל המקום הראשון בפודיום. אנחנו מחפשים גם את האיש שלנו, את בר, והוא ומרסל פסלר יהיו שם אוטוטו למעלה על הפודיום, ואנחנו עם הסיכום של המרוץ הזה. הפתיחה הייתה של סטפנו גאי במכונית האדומה, אבל דניאל מנצ'ינלי נתן את אחד המרוצים הנפלאים שראינו כאן. מנצ'ינלי במכונית השחורה תקף מיד על הפתיחה, עבר שם קדימה, בהמשך כמה הקפות וכמה ניסיונות על סטפנו גאי, ובסופו של דבר מנצ'ינלי משאיר את סטפנו גאי מאחוריו במהלך קלאסי ומעולה כאן במוג'לו. בהחלפת הנהגים ג'אנקרלו פיסיקלה נכנס פנימה, גם ג'סי קרון מחליף את סטפנו קומנדיני במכונית של BMW, ועד שהם עושים את ההחלפות בינתיים ג'אנקרלו פיסיקלה הולך קדימה, וכאן ראינו את המהלך הנחמד הזה של אנדריאה פונטנה שהצליח להביא אותו למעלה עד המקום השני. בר ברוך נלחם שם בשתי המכוניות של הלמבורגיני, כאשר ויטו פוסטיליוני הוא זה שהתייצב מאחוריו אחרי קרב שהיה לו גם עם הנהג הסיני, עם ז'אני טונג. בסופו של דבר אנדריאה פונטנה הסתחרר ואף החוצה, ובמקום קרב על המקום השלישי השניים, בר ברוך ופוסטיליוני, ניהלו קרב על המקום השני. ג'אנקרלו פיסיקלה היה הראשון שחצה את קו הסיום של המרוץ הזה, מיד אחריו המכונית האפורה אדומה של אאודי
Le postiglione שהיה צמוד אליו בגלל העונש של בר ברוך מקבל את המקום השני, בר ברוך ומרסל פסלר יורדים למקום השלישי. אז הנה הצוותים עכשיו שם על הפודיום, בר שם בצד ימין. Salgono sul gradino più alto del podio Giancarlo Minardi che va con... Giancarlo Minardi, הוא ולא עצמו עוד אגדת מרוצים איטלקית אחת עם, היה בעלים בעבר של קבוצת מינארדי בפורמולה אחת. כולם מזדרזים שם, הם רוצים לרוץ ולראות את המונדיאל, את גמר המונדיאל. פוסטיליוני in coppia con Venturini. אוטוטו אנחנו נשמע גם את ההמנון האיטלקי. Per essere stato in cabina di commento con noi, naturalmente ti aspettiamo quando vuoi. Grazie, è stato un immenso piacere. כן, עכשיו עם הברכות והפרידה מתומאס ביאג'י הפרשן וצוות השידור שנמצא שם במסלול במוג'לו. ההמנון האיטלקי מסתיים, בקבוקי השמפניה מיד יפתחו, וגם אנחנו עם אות הסיום של התוכנית הזאת בטעם של שמפניה ושמחה גדולה יחד עם בר ברוך ומרסל פסלר. רוצים לאחל לכם המשך צפייה מענה כמה שידורים שלנו בערוץ הספורט. תודה מיוחדת כמובן לגל בק על העריכה והשידור של המרוץ הזה. אני בועז קורפל, אנחנו נשוב וניפגש בסיבוב הבא של אליפות איטליה למרוצי מכוניות GT. אז אולי בר ברוך יצליח לפתוח את בקבוק השמפניה, בינתיים זה לא עובד לו כל כך, אבל מה זה משנה. אז הנה, מרסל פסלר עוזר לו, הוא קצת יותר מנוסה בעניינים האלה, ועכשיו העסק הושלם. תודה רבה לכם, נשוב וניפגש כאמור במרוץ הבא ועד...